כשאני אהיה גדול, אני רוצה להיות בדיוק כמוך. כבישים, גשרים, שאני אוכל ממש להגיע למקומות מהר. אתה יודע על מי אנחנו חושבים כשאנחנו עושים תוכניות לעתיד? עליך, על הדור שלך. נתיבי ישראל, כיום חברת תשתיות התחבורה המובילה בישראל, מנהלת אלפי ספקים שמבצעים מאות פרויקטים מדי שנה. היא מהווה מנוע צמיחה כלכלי משמעותי, ופעילותה משפיעה על החיים בישראל. בשל כך, מחויבת החברה לאחריות תאגידית, כזו שלצד היעדים הכלכליים נותנת משקל רב לערכים חברתיים וסביבתיים. פרויקט התחבורה הנרחב בפארק אריאל שרון משחרר את צוואר הבקבוק התחבורתי הכי גדול במדינה. במקום מבוצעות גם פעולות נרחבות בהעמקת נחל איילון והשבחת האזור. משמרים מסר ערכי שכל ביצוע פרויקט מחייב דאגה לרווחת הסובב אותו. זה ברור לנו לגמרי שפיתוח מערכת דרכים באה לענות על צורכי האדם, אבל גם חייבת לשמור על הסביבה ומשאביה, לטובת הדורות הבאים. אנחנו מקיימים שיתופי פעולה עם ארגונים סביבתיים ואקולוגיים בשמירה על ערכי הנוף. ניצול משאבי הטבע, הפחתת זיהומים כמו אוויר ורעש, ושמירה על החי והמגוון הביולוגי. בנתיבי ישראל, אנחנו הראשונים לאמץ בנייה של תשתיות תחבורה ירוקות בעלות תקן בינלאומי, ומשלבים בפעילותנו את יעדי האו"ם שהוסכמו למען עתיד טוב יותר לכולנו. אנחנו גם דואגים לשימור ערכי מורשת וממצאים ארכיאולוגיים הנחשפים באזורי העבודה. החברה שלנו פועלת בכל רחבי הארץ. זה נחמד שגם בטיולי המשפחה אני פוגשת את העבודה. את בנית את זה? לא בדיוק. זה גשר מיוחד, שבעצם מאפשר לבעלי החיים לחצות מצד לצד את הכביש בבטחה. זה גם לפילים? דרכים הן תשתיות אסטרטגיות לתנועה. אמצעי המחבר בין המרכז לפריפריה ומשפר את הנגישות לדיור ולמרכזי תעסוקה. יחד עם פיתוח והקמת נתיבי תחבורה ציבוריים, שבילי אופניים, מסילות רכבת ותוכנית להקמת שדה תעופה נוסף, ממשיכה נתיבי ישראל להוות גורם כלכלי חברתי רב חשיבות למדינת ישראל. המשימה העיקרית של נתיבי ישראל היא לפעול למען משתמשי הדרך. הפרויקטים אשר מתבצעים באחריות החברה הינם מצילי חיים. אנו מעניקים דגש רב לרחשי לב הציבור תוך קשר ושיח מתמיד. החברה מפעילה ניידות שירות לאזרח, 24 שעות ביממה בכל ימות השנה, כדי להבטיח בטיחות אישית ותעבורתית, תוך טיפול במוקדי סיכון והצלת חיים. החברה קשובה לעובדיה וקבלניה, מקפידה בשמירת הבטיחות באתרי העבודה וברווחתם. בעובדות ובעובדים טמון כוחה של החברה. בסוף הכל מתחיל ומסתיים באנשים. וכשאנחנו רוצים לחולל שינוי אמיתי, אנחנו יודעים שזה תלוי בכל אחד ואחת מאיתנו. נתיבי ישראל תמשיך לבנות את הדרכים היעילות והבטוחות. שיפור מתמיד, מצוינות, הובלה ושירות מנחים את הפעילות שלנו. לאפשר למשתמשי הדרך לנסוע בחופשיות ובבטיחות לאן שיחפצו, כי אין מקום רחוק מדי.